בקיצור, ההורים שלי כרגע חזרו מחודש בחול, ואני עומדת לצלם את התגובה של בוני אליהם. בוני, בוא, אתה רוצה לראות את אמא ואת אבא? אמא ואבא, בוא, קדימה, קדימה. זה עומד להיות אחד החמודים. בוני, אני יכול לראות את אמא ואת אבא? קדימה, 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 קדימה. יס, יס. הולכים לראות את אמא ואת אבא, בוא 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 בוא. הולכים לראות את אמא ואת אבא, כן כן כן. קדימה, קדימה. רוץ, רוץ, רוץ. בוא, בוא, הולכים לראות את אמא ואת אבא. בוא בוא. הולכים לראות את אמא ואת אבא. בוני, בוא. אתה לא רוצה לראות את אמא ואת אבא? בוא, לא, פו, פו, רוץ. כן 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 כן. אמא ואת אבא? כן? כן, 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 כן. רגע. כן. אמא ואת אבא. אמא ואבא. אמא ואבא. כן, כן, כן. בוא, רוץ. רוץ. אמא ואבא. אמא ואבא. כן. כן, איפה אמא ואבא? איפה אמא ואבא? רגע, רגע, רגע. רגע, תני לי להוריד את זה. רגע. איפה אמא ואבא? איפה אמא ואבא? איפה הם? איפה הם? כן. אמא ואבא, כן. בייבי, בייבי, כן, הנה, אתה רואה אותם. הנה, שנייה, שנייה אתה רואה אותם. שנייה, כן, כן, איפה הם? הנה, הנה, אתה רואה אותם. איפה אמא ואבא? אמא ואבא. אמא, אבא. כן, כן, כן. כן, כן. כן. רגע, רגע. איפה הם? פוז אותם, פוז אותם. פוז אותם. ניסית לשכנע אותו? אז לא, אמא ואבא. הוא שם עליי זין. הוא שם עליי מה זה זין. סיימת ממש. יו, את מתה, את מתה. שנייה. שנייה. בוא נראה. הנה, הנה הם בבית. כן. אוי, זה כל כך הולך ליוטיוב. חודש. חודש.